במלחמת העולם הראשונה פלשו כוחות בריטים, צרפתיים, אוסטרלים, ניו זילנדים וגדוד הפרדות העברי עם טרומפלדור לחצי האי גליפולי כדי לכבוש את קונסטנטינופול, אז היום איסטנבול, ולשחרר את רוסיה מההסגר הימי שהטילו עליה הטורקים. המבצע לא צלח. בימים אלה מציינים 100 שנים לפלישה, ואנחנו משוחחים עם ההיסטוריון יובל מלכי. ערב טוב לך. ערב טוב. מה פתאום יצאו למבצע הזה? הרי האויב העיקרי היה הגרמנים. מה פתאום השקיעו כל כך הרבה כוחות בפלישה לגליפולי? בעצם כשהטורקים מגנים על גליפולי, הם מגנים על הבית. זאת אומרת, זה ההבדל הגדול. כשהבריטים יוצאים במבצע הזה, הם רוצים אחד שהטורקים לא יבואו פתאום ויתקפו את תעלת סואץ. שניים, כמו שאמרת, רוצים לשחרר את רוסיה מהמצור שהיא כלואה בו. ויש להם איזושהי אמונה שהטורקים, הרי הם הפסידו לבולגריה במלחמה שנתיים לפני זה. אז זה מה שנקרא פוש אובר. ברגע שאתה תיתן לטורקיה איזושהי דחיפה, הם מתפרקים לחלוטין. ואז הם מגיעים לקונסטנטינופול, איסטנבול, כובשים אותה, מוציאים את טורקיה מהמלחמה, ומסיימים את מלחמת העולם הראשונה בזבנג וגמרנו. זו הייתה המטרה. כן, זאת הייתה המשאלת הלב, אפשר להגיד. ואז מה השתבש? כאשר הבריטים מגיעים בעצם, מנסים לכבוש, בתחילה הם מנסים עם ספינות, מנסים להפגיז. יחד עם הצרפתים גם, נכון. יחד עם הצרפתים, נכון. הבריטים והצרפתים. ואחר כך האוסטרלים והניו זילנדים. יש המון, יש אוסטרלים, יש ניו זילנדים, יש חיילים נפאלים, יש חיילים מסרי לנקה של ימינו, יש כמעט מכל מדינה ככה. צבא עצום. צבא עצום, מכל העולם. הצרפתים בכלל יש להם חיילים סנגלים, אבל מה, בהתחלה לא חשבו על פלישה, חשבו רק להגיע לדרדנלים ולהתחיל להפגיז לצדדים. חשבו להגיע לדרדנלים, להפגיז, לפרוץ ולהגיע למיצרי הבוספורוס שנמצאים צפונה יותר. וכאשר אנחנו פותחים את מיצרי הבוספורוס, טורקיה יכולה להצטרף למלחמה, לקבל סחורה, נשק, תחמושת, כל הדברים שהיו חסרים לה בעצם. וכשמגיעים בעצם עם אוניות, עם ספינות מלחמה ומפגיזים, זה לא עושה כלום. הנזק שזה עושה, נזק מזערי. מאוחר יותר, במרץ 1915, כשמגיעים לאזור, אז אוניות מלחמה של מדינות ההסכמה נפגעות ממוקשים ימיים שפיזרו הטורקים. ואז למעשה מחליטים, אין ברירה, חייבים בפלישה, יש לנו מבוי סתום במערכה, בצד המערבי, בזירה המערבית, ולכן בואו ונתקדם, נכבוש, זה לא יהיה כזה מסובך, תוך שבועיים נגיע לקונסטנטינופול ונגמור את הסיפור. נחשבו שככה יסיימו את המלחמה, זאת אומרת, זאת הייתה המחשבה. זאת הייתה משאלת לב, יותר כן, יותר מחשבה. ואז הביאו כמעט 100,000 חיילים. ואז כן, מתחילים להנחית שם חיילים, יוצאת ממש ארמדה עצומה, 200 ספינות שמובילות חיילים, ועוד 60 ספינות מלחמה וצוללות. כולל גדוד הפרדות העברי שיצא מקהיר, ממצרים. נכון, גדוד נהגי הפרדות של טרומפלדור, שיוצא גם הוא לקרב, וטרומפלדור הוא באמת חייל מיוחד, פטרסון, שקבור היום במושב אביחיל, אז זה לא מזמן, הביאו אותו לשם בטקס. אז הוא אמר על טרומפלדור שהוא היה חייל מיוחד, לא היו כמו, כי כשהיו הפגזות, כולם היו שכבים ומתחבים, וטרומפלדור היה צועל, והיה אומר, מלחמה, ככה צריך להיות במלחמה. כשהיה נפגע חייל מהגדוד, כולם היו מתיישבים ובוכים, והוא היה צועל, והיה אומר, על הגר כום על הגר, במלחמה כמו במלחמה. מהצד השני היה את מי שככה הוביל את המתקפה, מהצד השני זה היה אטאטורק, נכון? זאת אומרת, אחד מהם. יש שניים מרכזיים, אחד מהם זה לימן פון סנדרס, שהוא ממוצא יהודי, וזה המזל הגדול של הטורקים. שהוא גרמני, שבעצם הכין את הצבא הטורקי לפלישה, ובעיקר הכין את הרקע עם סלילת כבישים ושוחות, והכין נכון. את המערבים ואת כל מה שהקשה בעצם על כוחות ההסכמה. נכון, הבריטים מתעכבים בפלישה, לוקח להם 4 שבועות עד שהם מגיעים בכלל לחופים, ולימן פון סנדרס מכין את כל השטח, וכשהם מגיעים ומתחילים להילחם, אז הטורקים בעמדות גבוהות יושבים על רכסים ופשוט יורים עליהם מלמעלה למטה, והכוח במלחמת העולם הראשונה היה עם המגנים ולא עם התוקפים, ככה שכל הכוח נמצא בידיים של הטורקים, והם עוברים כל פעם שמנסים לכבוש או לעלות על רכס ממקום אחר, כמל את הטורק, לימים את הטורק, מנחיד את החיילים. זה נמשך ככה חודשים ארוכים, והגיע למצב שהטורקים לא יכולים לגרש את הכוחות לים, והכוחות לא יכולים להתקדם. ובאמצע נערמות הגוויות, והגיעו לבערך 130 אלף הרוגים במבצע הזה, ועוד כרבע מיליון פצועים. 500 אלף נפגעים, סך הכל, משני הצדדים. 500 אלף נפגעים משני הצדדים, כן. ואז במלחמה תפלה לחלוטין, שלא השיגה כלום. שום דבר. ואז בשלב מסוים מחליטים הבריטים
לצאת משם, זאת אומרת, לחזור, להחזיר את הכוחות להילחם נגד הגרמנים, ומודים בעצם שזה לא צלח. אני חושב שצ'רצ'יל התפטר אז, התפטרו אז כמה מה... צ'רצ'יל ופישר וקיטינג, כל מי שהיה מעורב כמעט התפטר. התפטר. או פוטר, כן. והמשמעות הייתה שהם... והמשמעות ההיסטורית הייתה שהם החליטו... אחת המשמעויות ההיסטוריות היו שהם החליטו לכבוש את פלסטינה. אז הם אחר כך מחליטים שאם אפשר לכבוש את הדרדנלים ולהגיע לטורקיה, צריך להגיע דרך ארץ ישראל. אבל מה מפורסם מוסטפה כמאל? הוא אומר לחיילים שלו, אנחנו היום לא נלחמים, אנחנו יוצאים למות בהגנה על טורקיה המולדת. ובזה אחר כך הוא התפרסם ונהיה את הטורק, אבי הטורקים. וזה ככה, והנסיגה דרך אגב, הנסיגה... יובל, תודה רבה. כן, תודה, תודה, תודה. חייבים לסיים. תודה. ציינו גם אנחנו מערכה חשובה בהיסטוריה.